בסייעתא דשמיא, שיעור מספר 30, עמוד שין חוב בייז, בעזרת השם, שיעור אחרון בשנת תוף שין עין חס, והיום עם הבוים עלינו לטויבו, תוף שין עין טס, תאי שנת עין טויבו, ועיסו טויבו, כל הדברים הטובים, הבוים עלינו לטויבו ולברוכו. בשיעור הקודם למדנו שכבר סיימנו את שבעה התנאים שמחפשים בבן אדם שהרבי אמר לנו, וכמובן בסיכום הוא אמר לנו שאין סיכויים למצוא נברו אחד שיהיה לו התנאים, אפילו תנאי אחד לו. ואם אתה רוצה לחפש את זה, אומר לנו הרבי, וכשנח כויר על אלה השיבו תנאים, לא נמצאים כלל בבירועים, אין כזה מושג שניברו יהיה לו בכלל השיבו תנאים, אפילו אחד לו, כי אדם הוא מוגבל, אדם הוא מוגבל, אז אי אפשר לסנוח עליו. אפילו שכבר מצאת מישהו שמרחם עליך, מה אם באמצע הלילה הוא לא צריך לישון, ומה אם הוא נסע באיזה מקום אי אפשר להגיע אליו, ואתה צריך עכשיו משהו עזרה שירחם עליך, אין עם מי לדבר. אתה צריך למצוא דבר כזה שהוא ירחם עליך כל הזמן, ללא הפסק. נו, וזה רק בבוירי יסבורך. אומר הרבה, ונמצוא עם כולם בבוירי יסעלה. כל השבעה התנאים, הכל חי וקיום, אמס ואמונו כל זויס, אמס ויציב, הכל נמצא בשלימות, ובשיא השלימות בבוירי יסעלה. אז הוא מטריח למצוא פסוקים מהתנך, ויש הרבה פסוקים, לתת דוגמה לכל תנאי. תנאי הראשון היה מקודם שתחפש בן אדם שמרחם עליך, אז הוא אומר שהשם יסבורך הוא מרחם על בריאי סוב, כמו שכוסוב רחום וחנון השם, ערך אפיים ורב חוסת תהילים, פרק וג, שיא הרחמים, זה אצל השם, בתורה כתוב, עכשיו אומרים 13 מודס בסליחס, השם השם, כרחום וחנון, הרבה הביא מהתהילים. יומר יוינו, במאסטר יוינו של יום הכיפורים שקוראים כל נובי יוינו בערב במנחה, כתוב שמה, אחרי שכבר גזרו על נינווה שרוצים להפוך את העיר, חזרו בתשובה וירא אלוקים את מעשיהם, כי שובו מדרכם. אומר השם יסבורך, ואני לא יאחוס על נינווה או עיר הגדולה, אפילו שהוא כבר גזר את הגזירו. אז כתוב שמה שהשם מרחם, אפילו על אלו שהיו פעם רשועים. התנאי השני היה, ושמסעלם, שתחפש בן אדם ש... הוא לא מתעלם ממך. אז הוא אומר שהשם יסבורך, אינו מסעלם, אין שום אהלומה, אין שום דבר שיכול להעלים ממנו. השם צויפה הכל, והוא יודע מה שקורה אצל כל נברו, כי אצל כל נברו יש חייס, יש חיות מהשם יסבורך, אז הוא לא מתעלם מאף נברו, כמו שכוסוב. הפרק הידוע של עזר מאים השם, תהילים, הנה לא יונום ולא ישון, שוימר ישראל, השם לא יונום ולא ישון, אז כל הזמן שוימר ישראל, וגייקב גלינסקי סיפר פעם סיפור, אז הוא אמר את הפוסק הזה, הנה לא יונום, הוא שואל שאלה, אם השם לא יונום, אז בטח שהוא לא ישן, שמה זה השני מילים האלו, מה זה ההתבטאות? הוא אמר בפירושו, הנה לא יונום, על השם יסבורך, ולא ישון, הוא לא נותן שמישהו אחר ישן, כי הוא רוצה שהוא שוימר ישראל. לא פעם אחת שומעים סיפורים ממש מופתעים, משגוח פרוטיס פילי פלויים, שאמא קמה באמצע הלילה ולא מתוכן, היא בכלל לא רוצה לקום. אבא קם באמצע הלילה או שהגיע מאוחר, והוא עובר מהחדר השינה של הילדים, והוא מסתכל שם, הוא רק ירד באמצע הלילה, ממש של חצי דקה, והוא ברגע אחד, הוא הציל את החיים של הבן שלו. למה הוא היה ניילון מסביב לראש שלו, כל מיני דברים שהוא נפל וכמעט נפל, כל אופן רואים הרבה סיפורים בזמננו אפילו, שהשם שולח שלוחים טובים, שהוא לא נתן שמישהו אחר ישם, כי הוא שומר ישראל. נו, תנאי השלישי והרביעי, הוא מופיע בפעם אחת, אנחנו הולכים כאן לפי הדרך של המפורש, מרפילו נפש, אומר שם בשם הרב נפתולי, ושהשורה הזאת הבאה זה ביחד התנאי השלישי והרביעי. התנאי השלישי היה שאתה צריך לחפש מישהו שהוא חזק, שאי אפשר לנצח אותו. והרביעי, שתמצא מישהו שהוא יודע הכל בכל מכל כל, מה שטוב לך, והוא יודע את כל העניינים שלי. אז כמובן שאין כזה דבר בבן אדם, אז הוא הביא את זה שהבוירי זבור שמוי,
אז הוא אומר בפעם אחת, ושהוא חוכם ולא ינוצח. חוכם זה התנאי הרביעי, ולא ינוצח זה השלישי. כי הוא מצא פסוק, איך הוא אומר רביעי לפני שלישי, כי יש לו פסוק באיוב, שהחוכמה כתוב כאן לפני הכוח. ואז הוא כותב את זה כאן ביחד. כמו יש פסוק באיוב, חכם לבוב ועמית כוח. השם יזבורך מקבל תואר של חכם לבוב, זה העניין של הידיעה, חוכמה, הוא יודע את הכל, ועמית כוח, שאף אחד לא יכול לנצח אותו. אז הוא ממשיך בפסוק, מי הקשו אילו ובאיש לום? אומר איוב, תחפש בהיסטוריה, מי היה כזה בן אדם, האם שהוא יצא ביד קשה נגד הקדוש ברוך הוא, באיש לום, והוא עבר בשלום את החיים שלו. נו, בתורה כתוב, כולם יודעים, מפרוי, כל הרשויים שבתנך, נבוכדנצר, סנחרב, הומון, אז בסוף היה להם הפולה, אז הוא חשב שהוא ינצח, מי יקשו אילוב, מי הוא זה שהוא עושה דבר קשה, ביד כשהוא יוצא נגד כוח השם, באיש לום, אי אפשר לבוא בשלום. אז את הפירוש, התנאי השלישי כאן, רואים ברור, אז השם יזבורך לא ינוצח, יש על לנצח אותו. והומה, בדברי היומים, דוד המלך, לכו השם, הגדולו, והגבורו, והתפרס, והנצח, וההויד, עם היה ידיעה בכל מילה, שבכל מילה, אומרים המפורשים שם, שבכל אחד יש תואר מיוחד של נפלויס הבוירה, וכסיב, השם אלוהיך בקרבך, גיבור יושיע. אומר הצבע לבונוין, השם אלוהיך בקרבך, זה ההגדרה על תנאי הרביעי, שהוא חוכם, והוא יודע את הכל, מה שקורה אצל כל בן אדם, אצל כל ניברו, אז השם יזבורך כאילו הוא בקרב כל אדם, זה הפירוש, השם אלוהיך בקרבך, כי את עמודי יד ביד, וחויפס כל חדרי ווטן ויודע שתינוי סוב, אז זה הביטוי על תנאי הרביעי. תנאי החמישי, אמר לנו לחפש בן אדם שהוא יכול ללוות אותנו ויודע את הכל והוא משגיח עליי, הכל הכל, אבל שיהיה יחיד, אי אפשר להחליף למישהו אחר. מתחילה החיים, מדם מיין בוסו, אתו יצר אותו עד הסוף. אז כמובן אין כזה בן אדם, אז הוא אומר, הנה השם יזבורך, כמה פסוקים הוא מביא. ושהוא מסייחד באנוגה סעודו מתחילס עניונוי, מהתחלה ממעין בוסו, והסחול אז גידו לו התקופה הראשונה שנמצאים בו אילום הזה, אז מביא פסוקים, כמו שנאמר, תקף נקרא את זה בפרשת האזינו, הלוי הוא אבי איכו קונכו, הוא עושכו ואיכו איננכו, הוא עושכו, הוא עשה אותך, יש מאין, אתו יצא אותו, ואתו נפחת בי. ואומר, הולכו נשמחתי מבטן, ממעי אימי, אתו גויזי, אתו מויציאי, אומרים המפורשים. דוד המלך אומר עכשיו, עכשיו מתברר שכבר אני רואה שאתה מנהל אותי מהתחלה עד הסוף, הולכו נשמחתי, ממתי אני שמח עליך? עוד מבטן, שאז אי אפשר לעשות שום משתדלס לפני שנולדים. אז פועים מכאן שהשם יזבורך מלווה אותי מהתחלה מאי אימי, אתו גויזי, למשך כל החיים, בגלל זה הוא רגוע, ואומר באיוב, הלוך יכול לפתחייני וחגבי וספקטייני ושאר העניין, פועים שם בפסוקים בתנך, מסתכלים במפורשים, שכל העניונים האלו, שזה נפלא יסבור איך שכל ניברו הרי הגיע לעולם בתקופה הראשונה, אז הפסוקים האלו זה בשביל התקופה הראשונה בחיים. אז למדנו עכשיו חמש תנאים מבן אדם שזה לא, אין כזה מציאות אצל ניברו, רק בבוירי יזבורך. נו, עומדים עכשיו כמה שעות האחרונות, ימים לפני ראש השונה, הכל הולך אחר החיתום לפי החסימה של השונו, לפי הסוף, ואם זוכים ומתחזקים אמונה ובתוכן בסייפה שונו, זה סגולה מספר אחד שנתברך בשונו טוב ומסוכו. למה? כל העניין שמתחזקים באמונה, כדי לדעת ולהרגיש שהשם יזבורך הוא מנהל אותנו על הכל, ומילא מקבלים את הכל באהבו וברוצוין ובשמחו, ולא כועסים עליו דבר. קהל ישראל עכשיו באמצע החונס לראש השונה, שמכינים הרבה אוכל והרבה סימונים טובים, כמו שהגימור אומרת בהויריויס ובקרייסוס דף ווב, אומר הבאי אשתו דאמרס סימונים מילסהי,
אז יהי רוגל, כל בן אדם לאכול בראש השונה, כל הסימונים האלו. אבל בהוריו יש ידבי, שם הגירס למחזי, לראות. בפורשים לומדים מכאן מה ההבדל למיכל ולמחזי, זה שני דברים, כאן זה אוכל וכאן זה לראות. קורה הרבה בתים שילדים לא אוהבים את הקארה, קרסה, סילקה, רוביה, לא חייבים לאהוב את זה, כל אחד עם הטבע שלו. יש הורים שקצת עצבנים, הוא יביא, מי יודע אם יש לך שנה טובה, חייבים לאכול, תאכל את זה, יין כאלה מוישה, נו תאכל, זה סימן טוב. והילד מרגיש שהוא לא מסוגל לאכול את זה. אז כדאי לדעת שיש כזה מושג בהוירי יויס, למח זה, אומרים המפורשים, שאפשר להגיד לילד, אתה יודע מה, אתה לא חייב לאכול, לא אוהב, תאכל מה שאתה אוהב, בזה יהיה סימן טוב. תסתכל על זה, תגיד יאירות סמלים של שמיים, שאירבו זכוי ישנו, על ידי שאתה מסתכל על זה, אתה יכול להחזיק את זה אפילו, לכבד מישהו אחר, טוב מאוד, כדאי להדגעת גם זה. בכל אופן, כלל ישראל עסוקים עכשיו בהכונס של הרבה מצווס וסימונים, הכוי לסימן טוב. אז בסימן טוב, קוף, פי, גימל, בשולחן ערוך, אומר המשנה ברורה, אחרי שמברר כל העניין עם מה שאוכלים, אומר בסעיף קוטן, היי, והנה אומר החופץ חיים שאתמול היה יורצייט שלו, כל אלו העניינים, עושים הכל לסימן טוב, כדי שיהיה סימן טוב לכל השונו, ולכן פשיטה שיזוהר מאויד שלא יכעס בימים האלו, בימים האלו לא הפירוש דווקא בשעות האלו, ערב ראש השונה, כמי עכשיו בכל האחרונס שיש המון המון עבודה, הזמן קוצו והמלוך אומרו בו, בכל בית, אומר חופץ חיים, להיזהר מאוד, הוא ידע די טוב שכשמגיע הרבה ניסיונות בסביבות החגים, עד ראש השונה שזה כמה ימים, ומתאספים כל המשפחה, ובאים ביחד, ויש אורחים בכל מקום, נו, והתפילס בבית הכנסת, כמה ניסיונות יש, אי אפשר לעשות שכולם יהיו מרוצים בבית כנסת אחד, כאן המעברר זה מעל הראש שלו, כאן זה המזגן, הוא כן רוצה והוא לא רוצה, כאן זה מול הווילון ומול החלון, כאן יש של שמש שנכנס בו, והחזן הזה מדי מרעיש, והוא צועק מדי גבוה, ובקטע הזה הוא הלך מדי מהר, או כאן מדי מלהט, ואוי, ואי, ואי, כמה ניסיונות, והגבויים, ואה, יש המון המון דברים שהיצר רוצה להכשיל אותנו כדי שיהיה טענות וכעס חס ושולם. מגיע חופץ חיים, הוא גם מתפלל בבית כנסת, גם היה לו בית עם ילדים, אז הוא אומר, פשיטה שאיזוהר מאויד שלא ייחס בימים האלו, מלבד גודל או איסור שיש בכל השנה לכעוס, אבל כאן מיוחד, הרי רוצים סימן טוב. מה זה שווה אם אתה מכינים כל כך הרבה סימונים טובים וכועסים? אז זה באמת סימן ההפך מטוב. כדי שיהיה הדבר הזה לסימן טוב, עצם הדבר שיש ניסויין ולא כועסים, מתאפקים ואומרים גם זו לטובו, כל מה דוב ודחמונה לטבוביד, הכל לטובו, אין רע ירד מלמעלה, אפילו מה שקרה משהו, נשפח האוכל, נשפק המקרר, קרה משהו שלא יקרה, אבל כבר היו דברים מאוילום, שצריכים, שיש קורה הרבה דברים שזה נגד הרצון שלנו, אבל ברגע שמקבלים את זה באמונה, אז זה סימן הכי טוב. מה כן לעשות, אומר הרבה? רק יהיה שמח ליבוי. אומר החופץ חיים המשנה ברורה כאן, שליבוי שמח, בלי שום עסק, אין שום עצבס בכל הראש השונה. קצת עצבס, תדחה את זה, תדחה את זה. שלח את זה לשכני ישראל, אצלין היהודים רק שמחה, בפרט שזה יום טב, שמח ליבוי, הוא בטוח בשם, עם התשובה ומייסים טובים שמחכה לנו שונות, טוב הוא מסוכו. נו, אז עכשיו אנחנו באמצע המייסים טובים, שיש החונה עכשיו לראש השונה, מאזינים ולומדים ומסתכלים ומדברים עבור זה, בעניין האמון וביטחון, זה סגולה מספר אחד, באמת לא לכעוס, אי רוצה שהשם מזכה אותנו שלא ילכעוס באמת בימים האלו, ושנזכה לקבל שהכל, הכל, הכל לטויבו וגם זו לטויבו, אך מצד השם מזבוח מלמעלה, אין כזה מושג שיורד דבר רע. הכל טויב. המדרש אומר כמה פעמים על זה. פעם הראשונה הוא אומר את זה בפרשס ויירו, שבאמת פרשס ויירו קוראים בראש השונה, בסוף, אבל לפני זה, סיפור של סדום ועמורה, כתוב שמה,
והשם אימטיר על סדוים ועל המוירו. בוא נגיד אחד נהיה בעל תשובה, פעם ראשון בחייו שהוא עכשיו קורא את המילים האלו, הוא אף פעם לא למד את זה. אנחנו רגילים כבר, לומדים את זה, מסתכלים, נוסעים הלאה. אחד שלומד פעם ראשונה את החומיש בראשיס, והוא שומע סיפור חדש שמה, והשם, הוא מתבונן בכל מילה, והשם מיד עשור רחמים, אי, השם זה כזה טוב, מיד עשור רחמים, המתיר, אז הוא מתבונן, בטח עכשיו הולכים לקרוא כאן, שירדו מיליוני דולרים, המתיר הרי זה, ושאין תלו מוטו לברוכה, המתיר מוטו זה ביטוי של דבר טוב, משהו שמח, משהו טוב, נו, אז בטח מיד עשור רחמים, נתן מוטו מלמעלו, משהו טוב, סוכריות, משהו מתוק, כסף וזוב, עבוד עם טויבוס מרגוליוס, אז דויים ועל המוירו, וואי, איזה זכות, דויים ועל המוירו קיבלו משהו טוב. רופריז ואיש! פתאום הוא קורא, משהו מוזר, רופריז ואיש, מה זה כאן? כך כותבים, אין תיום בין הרי של הספר. השם, אם תרקותים על רופריז ואיש, תכתוב, אלוהיקים, השליך משמיים, ירד בומבות, רעומים, כוילי סוברוקים, כך כותבים, משליך משמיים, גופרי רויש. לא, אומר המדרש, כן, אתה כן צודק מה שכתוב בתירו. השם אימטיר, אין רע יורד מלמעלו, מצד מעלו מוריד השם יזבורך רק דברים טובים ומשמחים, שיהיה טוב. והגיע על סדויים ועל המוירו, מלמעלה לכאן, כאן זה נהיה גופרי זוואש, כך אומר המדרש. זאת אומרת שמתחזקים בזה שמלצד מעלו יורד רק דברים טובים. כשאדם מוכשר והכין את הכלי לקבל את הטובות, הוא מקבל את זה טוב, הוא יודע איך לגשת, לא להסתכל על כל דבר, על צד השלילי, הוא מסתכל על צד החיובי, קורה משהו, תגיד גם זו לטויבו, אז השם יזבוח יראה לך אחר כך איך נראה לטויבו. בכל אופן תאמין בזה, אפילו שלא יודעים ולא מבינים. הרי פרשת השבוע הזה, פסוק שלם של ביטוחים, היום קראו בתורה, ובשבת הולכים לקרוא פעם רביעי השבוע, אני סטורובויס לשם אלוהינו, ואני גלויס לנו ולבוננו, ולום לעשויס, את כל דברי התורה הזויס, אני סטורויס, בוא לא נדמה לעצמנו שאפשר בכלל להבין סוידוי שומעים. הנסטורי זה רק לשם אלוהיקנו. כשנמצאים כאן למטה, אין שום דבר שאפשר להבין, לא רוצים להבין ואי אפשר להבין, אין סיכויים. תגיד, הנסטורי לשם אלוהיקנו, זהו זה. ואני גלויס לנו לבוננו, יש כאלו שאמרו, הנסטורי לשם אלוהיקנו ואני גלויס. ברוך השם חזי שמיים, הכל הולך אחר החיתום סוף השונה, והיא רוצים שסחוס כל הדברים הטובים והשמחים שמתחזקים כל הזמן, יחד עם כל קו השגוחה שמקשיבים כאן המון סיפורים, המון חיזוק שאנשים משאירים סיפורים יפים ולומדים מזה דברים טובים, והפנינים שם, ועכשיו נכנס סיפור חדש, גדול, שמתגלה השגוח הפרוטיס, יחד עם בקוש השמחילה, ובמקום ללמוד שם בסיפור שהדבר, מה שקרה לא טוב, אז באים אנשים, סבא וסבתא, ומלמדים שאפשר לקחת את הדבר שנראה הכי מר, הכי לא טוב, בושות וביזיונות, הרי זה דבר קשה מאוד לקבל את זה. באים צדיקים ומלמדים אותנו איך כן לקבל את זה, שזה ממתיק את הדינים וביזיונות, זה מוריד את כל התיקים השחורים והכבדים, והוא נהיה נקי, כל המעביר על מידוי סוף, מעבירים לו על כל פשוב, למדנו בראש השונה דף יודאים. ומילא, אז כשאנחנו נהיה כלים לקבל את הדברים הטובים בצורה נכונה, אז נראה באמת, נרגיש את זה ממש, שכל מה דעובד אחמונה לטויבו ולברוכו. היא רוצה שנסבורך בשום הטויבו מסוכו. כל הברכות שכל אחד מאחל לאחרים, ואומרים וכי למר, גם לעצמו וגם לאחרים, שיתקיים, ושיובו יולינו שום הטויבו מאושרס ומבורכס, בכל הברוכו יש בשמחו רבו. נאמר אמן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164
658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.